היום הזה חזרתם אלינו. הנה הפוסט שפרסמה רחל טל. זהו חדרה של ילדתי, זוהר, שנלחמה בסרטן בכל כוחה עד שליבה נדם. מאחר וחלומה הגדול של זוהר היה להתחתן, החלטנו להפוך את חדרה להיכל זוהר לקלה, מקום אליו כל קלה תוכל להגיע ולמצוא סמלה, נעליים, תכשיטים וכל האביזרים הדרושים. אם את בדרך להיות קלה, את מוזמנת להגיע אלינו ונשמח לסייע לך ובדרך זו להנציח את זכרה של זוהר. ילדה יפה שלי, יהיו לך עוד הרבה חתונות, את שתמיד רצית לעזור ולתת מכל הלב והנשמה, תזכי לשמח קלות. הבטחתי שאעשה את הכל כדי להנציח אותך ולספר מי את, ואני מקיימת את הבטחתי ותמיד אקיים. אמא אוהבת לנצח. רחל טל עכשיו איתנו, רחל שלום. שלום לך. רחל, הכל עוד כל כך טרי. זוהר נפטרה רק לפני 3 שבועות מסרטן אלים. ספרי לנו על הבת שלך. אכן זוהר נפטרה לפני 3 שבועות. היא חלתה בסרטן שהוא בעצם אלים מאוד, GBM. GBM זה גליובלסטומה. היה חסר סיכוי לרפות אותה, אבל ניסינו את כל המיטב שיכולנו על מנת להצליח. לצערי בסוף לא הצלחנו, אבל ניסינו. זוהר הייתה אדם שמח, אופטימי. החיים היו כל כך חשובים, ולא רק חשובים במהות שלהם אלא בכלל. העניין של הנתינה והעשייה, עם כל המגבלה שנוצרה מהאירוע הקודם ב-2008, כן. זוהר חלתה באופן מפתיע במפרצת מוחית קשה, שחלק מאוד גדול לא שורדים אותה, ולמרות כל הסיכויים זוהר שרדה ועברה שיקום מוצלח, חזרה לעצמה, הצליחה, שירתה בשירות לאומי, כן. עשתה את כל מה שכולם עושים כמעט בגילאים של, שלה בשמחה גדולה. והיה לה חלום כצעירה בת 24 להתחתן, נכון? בוודאי, זה היה חלום שמאוד העסיק אותה בשנה האחרונה. רחל, ואני מדבר על החלום הזה של החתונה, כי את בוחרת לקחת את החלום הזה של זוהר ולממש אותו בחדר שלה, במקום בו היא חיה וחלמה, ולהגשים את זה, להנציח כבר עכשיו, כבר בשבועות האלה, מיד אחרי המוות שלה. את זה את עושה. כן. חשבתי בימים האחרונים, עוד בשבעה כשישבתי וחשבתי, האם אני בוחרת לאטום את החדר הזה, וכל פעם שאני מסתכלת או מתבוננת, אני בעצם רואה את העצב, את החולי, את הקושי, או שאני פשוט מחיה אותו מחדש, או שאני יוצרת בו את החיים שזוהר הייתה רוצה לחיות, את הדברים שהיא הייתה רוצה לעשות, את האמונה שהייתה לה, את התקווה שלה. ואז חשבתי, אם זוהר לא זכתה להגיע לדבר הזה באופן שהיא בחרה, אז לפחות אנחנו נבחר בשבילה להמשיך בדרך שלה, בזה שאנחנו ננציח אותה. להפוך אותה לשותפה פעילה, למרות שהיא לא כאן, וואו. אני בטוחה שמלמעלה היא רואה והיא שומעת, כן. היא רואה את החדר שלה, ואני מאמינה שברגע זה היא מתפעלת, איך בזמן כל כך קצר, כשאנחנו עסוקים באבל מאוד קשה, בואו זמנית ליצור שמחה גדולה, הכל פה לובש לבן, במקום שחור, הכל לבן. אתה יודע מה זה עושה לה? רחל, בעצם כל קלה יכולה להגיע לחדר הזה של זוהר, זוהר לקלה, אתם קוראים לזה, ולמצוא שם את כל מה שהיא זקוקה ליום השמחה שלה, הכל בעצם בחינם מתוך הנתינה והנשמה הגדולה הזאת של זוהר, של הבת שלך, נכון? ברור שזה הכל בחינם, ובנוסף, כן. זה לכל קלה שתבחר להגיע, זה לא משנה מוצא, דת, עדה, לא משנה, כל קלה שזקוקה וצריכה, היא תגיע לפה והיא תקבל את מלוא תשומת הלב, את מלוא הנתינה, בשמחה גדולה ואפילו באהבה גדולה. כי זה מה שזוהר רצתה, ואני אנציח אותה בדרך הזו, ואני אמשיך כל עוד אני יכולה, וכל עוד אני מסוגלת, ואני אשמח מאוד שיגיעו לפה קלות, וינציחו את שמה. זה מה שזוהר רצתה, וזה מה שכל המטרה היא למען כל הנושא הזה.
כן. ואני אשמח. רחל, אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה הזאת, במיוחד על המיזם המאוד מרגש את זה, וכמובן השתתפותנו בצערך. אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. אני מאוד מודה גם לכם. כן, תישארו קצת חברים עם מספר הטלפון של רחל על המסך, אם אפשר שנוכל לפרסם את מספר הטלפון, הנה, למיזם החשוב הזה.